אנחנו מדברים על מחזור חיים מההתחלה, לפני הלידה והסוף. עכשיו יש לנו דואט של הזרע והביצית, אבל את הדואט אני אעשה בעצמי. אני פעם אהיה בתור הביצית ופעם בתור הזרע. כן, כן. זה מחווה לפיטר גבריאל, שהיה מופיע בג'נסיס עם כל מיני תחפושות, ולגן פשוש גם כן, למסיבות חנוכה עם הנר והחנוכיה. תציג את הנגנים. אנחנו נציג אותם, אל תדאג. הייתי מפוצל בין אמא לאבא, חצי בביצית וחצי בביצים. מאמא קיבלתי קצת שכל וקבא, מאבא קיבלתי ורדים וקוצים. עכשיו אני הביצית, כן? חיכיתי במתח מדי חודש וחודש, רבות לפניי כבר בוסטו לטפון, אך לי הוא אדם משימת קודש, להיות מחצית מאיזה ילד בצפון. קלתי זנב בראשן של צפרדע, זכיתי כל יום 10 אשכים, גם פיתחתי שרירים, אך אינני יודע, היעמוד לי האומץ במקומות חשוכים. כל הנחות, אז הושפרצתי אל אמא, כל הנחות, התמלאתי טיפה. שחקתי מהר וחתרתי פנימה, האם זה הדבר הנקרא אהבה? עברנו יחדיו, התמקמנו בנוח, הפכנו אחד והתחלתי לגדול. צברתי תאים ושומן וגם כוח, את כל מה שצריך בעולם הגדול.